אורי! אורי! מה? בוא. תשמע, אורי, אתה זוכר שעשית סיאנס לפני כמה ימים פה? כן. יופי. אורי, אין דבר כזה רוחות רפאים. זה לא קיים, סבבה? האחיות שלך עבדו עליך. מיקי. אורי. תסביר לי איך הלוח זז, ואיך הוא ידע דברים שהן לא יודעות עליי בכלל. נורא פשוט, נכון שהלוח הייתה כף? נכון? הן הזיזו אותה. אבל זה לא הגיוני. מה לא? אורי, שנייה. בנות! תמר ודניאל, בואו רגע בבקשה. היי, תכירו, זה אורי, והוא חושב שיש רוחות רפאים. עבדנו עליך והזזנו את זה עם הכף. כן, סליחה. כן, תכלס, אבל תמר עשתה את הכל, אז... אך, וואו. אבל האצבעות שלכן לא היו על הכף. כן, אנחנו השתמשנו במגנטים מתחת לשולחן כדי להזיז אותה. לא, רגע, זה לא הגיוני, אבל זה... אני... זה לא הגיוני... אורי, מה יותר הגיוני? שיש רוחות רפאים, או שהחיות שלך שוב ירדו לך לחיים? אבל אני ראיתי את הידיים שלכן, הן היו מעל השולחן. וגם הלוח ידע דברים שרק אני יודע, שהיו כתובים ביומן שלי. רגע. כן, הוא כאן כל הסופש. האמת שכאילו יאמר לי זכותו שהוא ממש לוקח ברצינות מתיחות. אבל למה עשיתם לי את זה? למה? בגלל שאתה לא הסכמת לתקן את השלט. וגם אתה זלזלת בחוק של מלך מים, שזה כאילו... וגם זה ממש ממש מצחיק. נכון. אז המדע הוא כן הסבר להכל. יש שוב סדר בעולם. אין כזה דבר רוחות רפאים, ואין כזה דבר משהו שהמדע לא יכול להסביר. בדיוק, יופי, נהדר. אז כל להגיד לנירית שאני תיקנתי אותך, כן?